שאלה נוספת מהפייסבוק, שאלה 7, סעיף ב. אוקיי, אז נקרא מערכת המשוואות הבאה, וכן, עבור איזה ערכים של אלפא יש פתרון יחיד, אף פתרון באינסוף, ולמצוא את הפתרון הכללי כאשר יש אינסוף פתרונות. אוקיי, אז אני מעתיקה רגע את המערכת. אוקיי, אז זאת המערכת, ואני מזכירה, זאת מטריצת המקדמים, זה הוקטור x וזה וקטור אגף ימין. אני מזכירה שכאשר הדטרמיננטה שונה מ-0 למערכת יש פתרון יחיד, כאשר הדטרמיננטה שווה ל-0 יש לה או אף פתרון או אינסוף פתרונות, וזה תלוי, במקרה הזה כבר צריך לדרג ולהתחשב בעמודה באגף ימין, אבל קודם בואו נחשב את הדטרמיננטה. אז 1 אלפא 1, אלפא אלפא 0, אלפא בריבוע, אלפא בריבוע 1. אז אפשר לדרג, נכון? אולי ננסה פשוט לאפס את ה-1 הזה פה. אז נעשה R3, הופכת להיות R3 פחות R1. בסדר? אז 1 אלפא 1, יש קצת מקום כי אנחנו הולכים לחסר שם, אז יש לי 1 אלפא 1, אלפא אלפא 0, אלפא בריבוע מינוס 1, אלפא בריבוע מינוס אלפא, ו-0. ועכשיו אפשר לפתח לפי ה-1 הזה, אני מזכירה את הסימנים, לא לשכוח, יש לנו פלוס מינוס פלוס. אני מפתחת לפי העמודה הזאת, אבל אלה אפסים, אז לא משנה כבר. כן, אז מה שמשנה זה רק ה-1 הזה, אז הדטרמיננטה תהיה שווה ל-1 כפול, בסדר, אני מכסה שורה ועמודה של האיבר שלפיו אני מפתחת. אז יהיה לנו 1 כפול. זה, כן, אלפא, אלפא, אלפא בריבוע מינוס 1, אלפא בריבוע מינוס אלפא. אפשר להוציא כבר אלפא מפה, או פשוט, אולי רגע נוציא אלפא מפה כדי שתראו שאפשר, זה יכול להיות קריטי במקרים שבהם מקבלים פה אלינו מעלה 3, זה לא יקרה פה, אבל אז יש לנו אלפא. אלפא, אלפא כפול, אלפא מינוס 1 ואלפא בריבוע מינוס 1. עכשיו אני יכולה להוציא את האלפא הזה מפה ואני מקבלת אלפא 1, אלפא מינוס 1, אלפא בריבוע מינוס 1 כפול אלפא. שזה שווה לאלפא כפול. אלפא כפול אלפא מינוס 1 מינוס אלפא בריבוע מינוס 1. בסדר? אז אני אחשב את זה שנייה. בסדר? אז מקבלים אלפא בריבוע מינוס אלפא מינוס אלפא בריבוע פלוס 1, אלפא בריבוע מצטמצם. אנחנו מקבלים מינוס אלפא בריבוע פלוס אלפא. או אולי כבר נשאיר את זה מפורק. למה נשאיר את זה כאילו, נשאיר את זה בתור אלפא כפול 1 מינוס אלפא. למה? כי עכשיו אנחנו רוצים להגיד את הדבר הבא. אם זה כאשר זה שונה מ-0, יש פתרון יחיד. כאשר זה שווה ל-0, יש אינסוף או אף פתרון. אז מתי זה שונה מ-0? כשאלפא שונה מ-0 או מ-1. אז כאשר אלפא שונה מ-0 או מ-1, יש אינסוף, פתרון יחיד. כאשר אלפא שווה ל-0 או ל-1, יש אינסוף פתרונות או אף פתרון. אבל את זה אנחנו נדע רק אחרי שנדרג, כי זה תלוי בעמודה הימנית. אז בואו ניקח את המקרה שאלפא שווה ל-0 קודם. אם אלפא שווה ל-0, המערכת משוואות שלנו תהיה 1, 0, 1. אז תחכו, אני אקח את זה למטה. אוקיי, אז הנה מערכת המשוואות שלנו, כשאלפא שווה ל-0, אנחנו נקבל בעזרת דירוג, אם נרצה לפתור את זה, 1, 1, 0, 1, 0, 0, 0, 0, 0, 1, 1, 0, 1. בסדר, ואפשר על ידי פעולת דירוג 1 לקבל 1, 0, 0, 0,
אפס, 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 אפס. בואו נעביר את השורה הזאת למטה. אפס, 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 אפס. ואפס, אפס, אחד, אחד. אז במקרה הזה של אלפא שווה אפס, יש לנו אינסוף פתרונות. וביקשו לפתור עד הסוף, במקרה של סוף פתרונות. אז איך אנחנו פותרים? אני מזכירה שזה המקדמים, כן? זה המקדם של x, המקדם של y, המקדם של z. אז מה היא בעצם מערכת המשוואות שלנו? x כפול 1 שווה 0, זה אומר x שווה 0. z כפול 1 שווה 1. זאת אומרת ש-z שווה 1. ו-y הוא משתנה חופשי. בסדר? אז y שווה t. זה אומר x, y, z שווה ל-0, t, 1. שזה אומר t כפול 0, 1, 0 ועוד 0, 0, 1. זה קו ישר, אני מזכירה שזה וקטור הכיוון שלו וזה נקודה שהוא עובר דרכה. זה עבור אלפא שווה 0, זה הפתרון. מה אם אלפא שווה 1? אז עבור אלפא שווה 1 נקבל 1, 1, 1. 1, 1, 0, 1, 1, 1. בעמודה הימנית נקבל 2, 2 ו-0. ואפשר לדרג. אז בואו נעשה... אני מחליפה קצת שורות. אני מחליפה את R1 עם R3. אז 1, 1, 1, 0. אני כבר עושה את זה יותר מהר, כי אתם יודעים לדרג, אז אני מחליפה את הסדר של השורות ככה שיהיה לי נוח. בסדר, אנחנו כבר יודעים שאפשר לעשות את זה. כן, זה כמו פשוט להחליף את הסדר של המשוואות במערכת משוואות. להחליף את המקום שלהם. אז יש לי 1, 1, 1, 0. 1, 1, 0, 2. ו-1, 1, 1, 2. עכשיו בואו נעשה שורה שלישית, הופכת להיות שורה שלישית, פחות שורה ראשונה. נקבל 1, 1, 1, 0, 1, 1, 0, 2, 0, 0, 0, 0. עכשיו אפשר להחליף את המקום של שורה ראשונה ושנייה, אז יש לנו 1, 1, 0, 2. 1, 1, 1, 0, 0, 0, 0, 0, זה יצחה זאת כל יום, אבל לא חשוב. עכשיו אפשר להחסיר שורה ראשונה פחות שורה שנייה. R2 הופכת להיות R2 פחות R1. אז זה 1, 1, 0, 2, 0, 0, 1, מינוס 2, 0, 0, 0, 0. וזהו, עכשיו אפשר שוב, גם פה יש אינסוף פתרונות, והפתרון הכללי הוא, אז זה המקדם של x, זה המקדם של y, זה המקדם של z. אז x ועוד y שווה 2, z, כן, 1 כפול z שווה מינוס 2. 1 כפול z שווה מינוס 2, אז z שווה מינוס 2. ויש לנו דרכת חופש אחת. בסדר? אז בואו נגיד ש-x שווה ל-t, או בדרך כלל לוקחים את השני, זה לא כל כך משנה, אז y שווה ל-t, x שווה ל-2 מינוס t, ו-z שווה ל-מינוס 2. מה זה אומר? איך יראה הפתרון הכללי? x, y, z שווה ל-מינוס t ועוד 2, t, ומינוס 2. שזה אומר t כפול מינוס 1, 1, 0, ועוד 2, 0, מינוס 2. בסדר, זה אתם כבר יודעים לעשות. אני מניחה שהבעיה הייתה יותר אולי האלגוריתם הכללי של איך לפתור את זה, או בדטרמיננטה עם האלפא. אז זה התרגיל הזה, ואם יש עוד שאלות, אז תודיעו לי.